דבר שהוא לא אמת. אבל כאן יש, אני לא יודעת שאני אלוהים, אז אני קוראת משהו שאני לא יודעת שהוא אמת. אני לא אמרתי, תגידי שזה אמת. אמרתי, ביום יום, לא, לא. אני לא אמרתי, טוב, מעכשיו תגידי את האמת שאתה אלוהים. לא אמרתי. אמרתי משהו, ביום יום תהי אשת אמת. שיש פה גם פרקים שמסבירים מה זה נקרא להיות איש אמת. אבל תהי אשת אמת. בפשיטות, אל תגידי שום דבר שהוא לא נכון, אל תחשבי דבר שהוא לא נכון, תצמדי לאמת, אל תוסיפי, אל תגרעי, אל תשני קצת ואל תפחידי קצת. צמדי לדברים כפי מה שהם. ואם המוח שלך יהיה נורמלי, בסוף תגידי, רגע, אז אני אלוהים. הבנת? כן, אבל אני עכשיו כל אתם דברים שאני... נכון, נכון. אז יודעת... נכון. שאני לא... נכון, שאני לא חוויה. נכון, את צודקת, את צודקת. לא אמרתי לך, תגידי שאת אלוהים. תגידי את האמת ביום יום. כשכואב לך קצת, תגידי כואב לי קצת. אל תגידי כואב לי הרבה, אבל תגידי לא כואב לי בכלל. שמעת? אל תגידי לא כואב לי בכלל, ואל תגידי כואב לי הרבה, תגידי כואב לי קצת. יש בדיחה קצת.